לדוד, ברכי נפשי את אדוני בכל קרבי, את שם קודשו. ברכי נפשי את אדוני ואל תשכחי כל גמוליו, הסולח לכל עוונך, הרופא לכל תחלואייך, הגואל משחת חייך, המעטריך חסד ורחמים, המשביע בטוב אדייך, תתחדש כנשר נעורייך, עושה צדקות אדוני ומשפטים לכל עשוקים, יודיע דרכיו למשה לבני ישראל עלילותיו, רחום וחנון אדוני, ערך אפיים ורב חסד, לא לנצח יריב ולא לעולם איתו, לא חטאינו עשה לנו ולא כעוונותינו גמל עלינו, כי גבוה השמיים על הארץ, גבר חסדו על יראיו, ירחוק מזרח ממערב, ירחיק ממנו את פשענו, כרחם אב על בנים, רחם אדוני על יראיו, כי הוא ידע יצרנו, זכור כעפר אנחנו, אנוש כחציר ימם, כציץ השדה כן יציץ, כי רוח עבירה בור בעינינו, ולא יכירנו עוד מקומו, בחסד אדוני מעולם ועד עולם, על יראיו וצדקתו לבני בנים, לשומרי בריתו ולזוכרי פיקודיו לעשותם. אדוני בשמיים מכין כיסאו ומלכותו בכל משלה, ברכו אדוני מלאכיו, גיבור רוח עושה דברו, לשמוע בכל דברו, ברכו אדוני כל צבאיו, משרתיו עושה רצונו, ברכו אדוני כל מעשיו, בכל מקומות ממשלתו, ברכי נפשי את אדוני. הללויה, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו, מי ימלל גבורות אדוני, ישמיע כל תהילתו, אשרי שומרי משפט, עושה צדקה בכל עת, זוכרני אדוני ברצון עמך, פוקדני בישועתך, לראות בטובת בחיריך, לשמוח בשמחת גוייך, להתעלל עם נחלתך. חטאנו עם אבותינו, האבינו הרשענו, אבותינו במצרים לא השכילו נפלאותיך, לא זכרו את רוב חסדיך, ויאמרו על ים בים סוף, ויושיעם למען שמו, להודיע את גבורתו, ויגער בים סוף, ויחרב ויוליכם בתהומות כמדבר, ויושיעם מיד שונא, ויגאלם מיד אויב, ויכסו מים צריהם, אחד מהם לא נותר, ויאמינו בדבריו, ישירו תהילתו, מיהרו שכחו מעשיו, לא חיכו לעצתו, ויתאבו תאווה במדבר, וינשאו אל בישימון, ויתן להם שאלתם, וישלח רזון בנפשם, ויקנאו למשה במחנה, לאהרון קדוש אדוני, תפתח ארץ ותבלע דתן, ותכס על עדת אבירם, ותבער אש בעדתם, להבת אלא את רשעים, יעשו עגל בחורב, וישתחוו למסכה, וימירו את כבודם, בתבנית שור אוכל העשב, שכחו אל מושיעם, עושה גדולות במצרים, נפלאות בארץ חם, נוראות על ים סוף, ויאמר להשמידם, לולא משה בחירו,
עמד בפרץ לפניו להשיב חמתו מהשחית. וימאסו בארץ חמדה, לא האמינו לדברו, וירגנו בעוליהם, לא שמעו בקול אדוני. וישא ידו להם להפיל אותם במדבר, ולהפיל זרעם בגויים, ולזר אותם בארצות. ויצמדו לבעל פעור, ויאכלו זבחי מתים, ויכעיסו במעלליהם, ותפרוץ בם מגפה. ויעמוד פנחס ויפלל, ותעצר המגפה. ותחשב לו לצדקה לדור ודור עד עולם. ויקציפו על מי מריבה, וירע למשה בעבורם. כי אמרו את רוחו ויבטא בשפתיו, לא השמידו את העמים אשר אמר אדוני להם. ויתערבו בגויים וילמדו מעשיהם, ויעבדו את עצביהם, ויהיו להם למוקש. ויסבחו את בניהם ואת בנותיהם לשדים, וישפכו דם נקי, דם בניהם ובנותיהם אשר זיבחו לעצבי חנען. ותחנף הארץ בדמים, ויטמעו במעשיהם, ויזנו במעלליהם. ויחרף אדוני בעמו, ויתעב את נחלתו. ויתנם ביד גויים, וימשלו בהם שונאיהם. וילחצו מויביהם, ויקנעו תחת ידם. פעמים רבות יצילם, והמה יאמרו בעצתם, וימוגו בעוונם. וירא בצר להם בשומעו את רינתם, ויזכור להם בריתו, וינחם כרוב חסדיו. ויתן אותם לרחמים לפני כל שוביהם. הושיענו אדוני אלוהינו, וקבצנו מן הגויים, להודות לשם קודשך, להשתבח בתהילתך. ברוך אדוני אלוהי ישראל מן העולם ועד העולם. ואמר כל העם אמן. הללויה.